מאשרים להם חד מחזק בפול! בפליון! יש להם מבקים במשכורת! מוציאים תפים! בפליון ועד לחתוך ילדים! אסור לתת להם יותר כלום! יש להם יותר מדי כוח בידיים ובאוזן מהאימות עם הכוח שלהם! אני אז נעשה לך ונעשה לך! לא מעניין אותם הבריאות של אחרים, לא מעניין אותם מכלום! שילכו לעשות את הפקירים על המשפחות שלהם! שיעשו את הפקירים על המשפחות שלהם, פקידות צה"ל ועובדות סוציאליות! איך הם מגינים את הילדים שלהם? מר בעצמו אומר את זה! שהמדיניות שלהם חייבת להשתנות! זה המילים שלו! אבל הוא מצד אחד אומר, אבל הוא מפחד! זה דיבורים לחוד, מעשים לחוד! הוא מפחד! איפה כל השופטים שצריכים את הצדק? אין פה שום צדק! אנחנו רוצים... הם לא יבואו לאיים! תביאו להם את הילדים שלנו חזרה! חטפתם אותם! ולהגיד לקבלות כסף! איזה טובה לילד! איזה טובה לילד! ילד שבא ומספר מה אבא שלו עושה לו, היא באה מאיימת עליי! שאני משיתה אותו! איפה פה הצדק? איפה היא פה היא מקשיבה לילדים? אנחנו רוצים ילדים שלנו בחזרה! אבל לא צריכים אותו לדבר עם השופט! לא נותנים להם! אומרים להם, אין לכם זכות להם! אורן, תחליט את האוטו טיפה יותר... אם בן אדם שהוא, בן אדם נרקומן, שהוא בן אדם פתאום הוא אבא והוא לא חתם אבהות בכלל, הם לא יודעות בכלל, לא היה בדיקת אבהות, ומספרות את כל דברים על הילדים שלי, אז זה עברה סופר פלילית, ואף אחד לא מוכן לקחת... אתה יודע כמה ימים תחזרו אותי במשטרות בתל אביב כדי להגיש כנגדם תלונה במשטרה? אתה לא יודע, אני הגעתי למצב שאיבדתי את ההכרה, אני חולת כדורים, איבדתי את ההכרה בבית, הגעתי למצב קריטי בבית. אני, הילדים שלי הם מראש מעייניי. אמא שלי שומרת לי עליהם כרגע, אני לא הולכת לוותר על זה. אז שאף אחד לא יבוא, ואני מבקשת ממך, סליחה, אתה לא אשם, אבל שאף אחד לא יבוא ויגיד לי היום שזה כן מותר או לא מותר, זה עברה לחוק או לא עברה לחוק. קודם כל שיבדקו שם, ברגע שיטפלו שם, תאמין לי שאף אחד לא רואה אותי לא שומע אותי. מה שהם עושים זה עברה על החוק. כן, כן. ואנחנו דוד שלי, בבית סוהר. זה בית סוהר. זה לא כלי, זה בית סוהר לילדים בגיל שמונה. הם מסוממים. בגיל שמונה. מסוממים בכדורים. אני רוצה את הילדים שלי. אני אעשה לו פה צעקות. כי אני רוצה את הילדים שלי. שתי הבנים שלי מסוממים משבע בבוקר עד הערב. כן, אתה מבין אותי, אני אימא לארבעה ילדים, אני רוצה את הילדים שלי. אוקיי, בקיצור, אני אשמח לך לדעת איפה זה. אני לא אסור לכם לדעת. לא.